זה הולך טוב, לא הבנתי, כן, כן הבנתי, חלק הבנתי. כאילו ימין עולם. לא זורם בכלל. לא זורם. לא. איך אתה חושב שהם מרגישים? שאלה קשה, אני לא יכול לדמיין אפילו. איך שהוא יעזור לילדים או לאנשים עם שיתוק מוחין, אז איך אני לא, למה שאני לא אעשה את זה, אם יש לי את הכוח? הם לא רוצים להיות שם. וגם אם הם רוצים, הם לא מוצאים את הדרך. בגלל הבעיות תקשורת. הם לא צריכים לבצע שום פעולה שהראש כאילו... אני אומר להם, זה מחרפן. כי זה תנועות שלא... לא באות לי בטבעי עכשיו לעשות את זה, ואז פתאום להוריד ולהקביל אותו. אם מפנים קצת זמן, מהזמן שבו אנחנו עושים דברים לא חשובים, לטובת זמן שבו אפשר לעשות דברים חשובים, אז למה לא? אתה מבין, יש אנשים שצריכים עזרה עם הכיסאות גלגלים, עם ניקיון, עזרה עם בישול. בכלל, להעלות את המודעות, יש שם רשת חברתית, מיקוד הזה. בסופו של דבר הוא מגניב. יכול לעבוד. מי ימחק לי את החיוך הזה מהפנים? אין דבר כזה שונים, אין דבר כזה שונים. כולנו שונים, אם לא נשאף להיות שונים, אז כולנו נהיה אותו דבר, אז אין טעם. מה שהם יכולים, כל בן אדם שיכול לתת, אז הוא שייתן. זה לא כזה קל, בכלל. קשה. אתה מרגיש שמאבדים סבלנות, ואז אולי אתה מרגיש גם לבד בשלב מסוים. קשוחה. הייתה שיחה קשוחה והיה... אמר, באמת. תדעו שאני יודע לשחק על המגרש ו... לכתוב בעתיד שתמיד העין תצמיד. הכל טוב, אני מתרגש. למה מה? כי יוצא תוצאה מדהימה, והכל בזכות אחיך היקר. יש לנו המון אומנים ואנשים משפיעים שרוצים להשתתף בסדרה שלנו ולתמוך במטרות הקמפיין.